כתוב לרבי אליעזר, אם יש לאדם שתי דברים, אחד אומר, אם נשבע בבין והשקר, שהוא נצרח שם ועשור. אם אחד נגיד אבי אליעזר, בישראל שיחס אליעזר. אבל בסינא, אומר רבי אליעזר, יותר חמור, אבל השם, השליש האנשים, שליש הדיינים, במגזר השקר, יותר חמור מאבי אליעזר, זמובת, תאבן. עד כדי כך, למרות שאבי אליעזר יד ויד, אחד כבר השם, לא כתוב, אולי גם כן, אבל כל פעמים, חילו השם שוקר יותר מאבי אליעזר, ניתן, כל אחד, צד שני, קידוש השם, והנצלח יבורה. מה זה קידוש השם? כל דבר טוב שעושה בפני האדם, שנמצא ברבין, זה קידוש השם, קידוש השם. עכשיו, קידוש השם כל כך גבוה, מה שיש ברבין, לא תמיד שמוצא, מצוי. במקרה שיש בחירות, יש כל כך הרבה אנשים שמגיעים, כל מה שמצביע על שיטה לקוד שמיים, שנגע של המדינה, כפי לדעת של הראשון השם, וכפי של השם. הזדמנות כזה אין כל יום. אין כל יום שבן אדם יכול לעשות כזה דבר כפי של השם. חילו השם גם כן, אין כל כך. יש חילו השם, אבל הדרגל האמיתית והגרסקל עם הדרגל הוא בזמן שאדם יכול של הרבה אנשים. כל מה שיותר אנשים, יותר אופטי, יש השם או חילו השם. וחילו יכול להיות אדם נצביע ויעשה בזה כפי יש השם, או חלפי לפי הנטויות, כפי יש השם. לא כל יום יש. כל יום יעזור שבאמת עכשיו בתהליכים שמיים תסרבו אלה שיצביעו שאומרים שקשים שם שמיים שישנגים קרבי להפר על כי זה שם הזה הקדוש נזכה שעלי זה נזכה לכל מנגות לכל מה שישייך להיות עד שנזכים ועדו להעמיד עם מאה ומאה עוד זה לא נכון! יש הרבה יותר! נבח הם לא מקיימים? תעשה שיקיימו! איס לסס לשם! שם נאמר אפילו אותי עושיך. אנחנו לא אומרים אפילו אותי עושיך. אנחנו אומרים כל קרבו חבר! לקיים תירוסך איש לסס לשם לקיים תירוסך בעצמו חלה בישראל, בעצמו חלה בו